במרכזה של התוכנית, על מאבק הסטודנטים באוניברסיטת תל אביב להשגת מגורים במעונות לאחר שאלו הופרטו, נשוחח עם ג'וואד אבו אל-היג'ה, סטודנט באוניברסיטה וממובילי המאבק. שר האוצר יהיה שם, נציגי ברוני הגז, נגיד בנק ישראל והמפקח על הבנקים יהיו שם. גם הנציגים של אריסון ושטראוס לצד נשיא המדינה ומנכ״ל סלקום יהיו שם, בוועידת ישראל לעסקים המקדשת את הקשר שבין הון לשלטון. על ועידה אחרת אלטרנטיבית וחשובה נשוחח עם רוני טל ממאבק סוציאליסטי. נחתום בשיחה עם דניאל מרגלית מהוועד הציבורי נגד עינויים על נשף על פי תהום שהתקיים החודש. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום וביניהם. פועלות ישראליות שרוצות לעבוד בחקלאות, תחרות הצלב האדום בנושא המשפט ההומניטרי, היום הבינלאומי נגד אלימות כלפי נשים, חוק ועדות האפליה ועוד. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. שביתה של עובדים כדרך להשיג הישגים מול המעסיקים הינה דרך מקובלת ולגיטימית. אך בשבוע החולף התקיימה דווקא שביתה לא שגרתית של מעסיקים שרוצים להשיג הטבות מהממשלה. החקלאים שמעסיקים אלפי פועלים יצאו במחאה עקב החלטת הממשלה לצמצם את מספר הפועלים הזרים שיעבדו בחקלאות. התקשורת שהפחידה את הציבור ובדקה בכל יום האם יש מחסור בירקות ומה מחיר העגבניה, המשיכה לחזק את טענת החקלאים שנשמעה כאקסיומה. פועלים ישראלים אינם מוכנים לעבוד בחקלאות. האומנם? יצאנו לשטח לשוחח עם פועלות ישראליות בענף החקלאות המאוגדות בעמותת מן, שרוצות מאוד להמשיך ולעבוד בחקלאות כל עוד תועסקנה כחוק. יצאנו לו לקלוט פועלות מקומיות ואמרנו לו שזה לא רחוק מהפועלות, הן נמצאות בבקה, בכפר קרע. אז הוא אמר, אני אשקול, בסדר, אני אחזור אליכם בתשובה שהממשלה הורידה קצת ממכסת הפועלים הזרים, אז היה חסר לו ולא היה לו ברירה, אז בנה אלינו ושלחנו לו על המקום 20 פועלת. אנחנו עכשיו הולכים לכפר מונש, שם עובדות פועלות חקלאות, חברות בארגון מען. הפועלות שעובדות אצל החקלאי הזה כותפות טבו סיני, לפעמים זה דורש לעלות על סולמות, הן שמות תרמיל על הכתף. الحساب اخر الشهر ب 10 الشهر من صاحب الشغل مسكورته كل ساعه 20 شيكل سخر مينيموم وفاصل 7 والحمد لله مسودار يعني المناهل تاعنا بدفع لنا مليح الحمد لله وبدفع لنا النساء اللي بتجيبنا وبتودينا كل يوم متحيله ب 6 ومجيعه ب 20 ل 3 مسكورته سخر مينيموم على شعاب انا عبد 8 ساعات אני בארבע כמה, ואני يعني בקושי אני מכינה להם את האוכל של בית הספר ואת הבגדים שלהם, ואני לא עובדת גם בבית, אני עובדת בלילה בבית. קשה לי מאוד וגם אני באה לעבודה, בגלל שאני רוצה כסף. يعني עובדים, אנחנו חודש וחצי, חודשיים, ואומרים לנו, לכו הביתה, התאילנדים ממשיכים את העבודה. ככה קרה לנו לפני חודשיים. אמר לנו, לכו הביתה וישאיר את התאילנדים. זה קשה לנו לעבוד חודשיים ולחפש עוד, אם אין זה מען, אין לנו עבודה, הם מחפשים לנו את כל העבודה. בשבוע הזה הייתה הזדמנות נפלאה לראיין נשים ערביות ולשאל אותן אם הן באמת רוצות לעבוד, או כמו שאומרים החקלאים והממשלה שהן מפונקות, לא רוצות לעבוד, והתעלמו מהן כמו שהתעלמו כל הזמן, התעלמו מ-83% מהנשים הערביות שנמצאות בגב העוני, הן נמצאות מחוץ לשוק העבודה, אבל גם רוצות להשתלב בחברה, ואף אחד לא בוטח להן את הדלת, אף אחד לא נותן להן להשתלב בחברה. דיון ציבורי לגבי כיצד ניתן להפוך את העבודה בחקלאות לקלה יותר ומזמינה עבור ישראלים, במיוחד כששיעורי האבטלה כה גבוהים, לא התקיים. מן הסתם כי הבחירה להמשיך ולנצל פועלים תאילנדים היא האפשרות הרווחית לבעלי האינטרסים על גב העובדים הישראלים.
ירי בין מדינות שכנות, שריפת יערות, חיסולים, חטיפת חיילים ופלישה למים טריטוריאליים של מדינה שכנה, כל אלו ועוד נידונו בתחרות הארצית הרביעית למשפט ההומניטרי הבינלאומי שהתקיימה בחודש נובמבר על ידי הצלב האדום. בתחרות השתתפו קבוצות סטודנטים משמונה מוסדות אקדמיים שונים שנבחנו בסיטואציות שונות של הפרת החוק הבינלאומי. אנחנו פה מסתכלים מבחוץ, כביכול, מהזווית של המתבונן החיצוני של האום, נניח, או לא משנה, ארגונים בינלאומיים, שתמיד רואים את הכל כזה מלמעלה, ואתה צריך להתייחס מהזווית הזאת, אז זה באמת מיוחד מבחינת הישראלים פתאום להעביר זווית, וזה גם מועיל, זה נותן לנו כל מיני שיקולים שאנחנו פחות רואים אותם מבפנים. תחרות יכולה להשפיע על חבורה של סטודנטים שיש להם סיכוי להשפיע בנקודות קטנות בהמשך. הקבוצה שייצגה את האוניברסיטה העברית זכתה בתחרות, ולה תינתן הזכות לייצג את ישראל בתחרות הבינלאומית. אני מאמינה שאחד מהדברים שיעזרו יותר היא מחויבות של מדינת ישראל לכיבוד החוקים האלה, כמו שלמשתתפים יש את המחויבות האקדמית, הייתי שמחה אם לישראל תהיה את המחויבות המוסרית לכיבוד הנורמות האלה. ראוי לציין שלצד ההפרות הרבות של המשפט הבינלאומי בהן מואשמות ממשלות ישראל, דווקא קבוצת הסטודנטים מישראל מהמרכז הבינתחומי בהרצליה זכתה בשנה שעברה במקום הראשון בתחרות הבינלאומית. אולי הדבר מעיד כי הידע המשפטי מצוי אצלנו, והבעיה היא רק ביישום. 18 נשים נרצחו השנה על ידי בני משפחתן, וכ-200,000 נשים סובלות מאלימות פיזית ונפשית במשפחה. היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, שצוין ב-25 בנובמבר, כלל אירועים רבים שאורגנו על ידי הארגונים החברתיים במטרה להעלות את הנושא לסדר היום הציבורי. ארגון ויצו קיים בתל אביב עצרת זיכרון ותהלוכת אבלות עם 18 ארונות קבורה. ארגון שומרי משפט רבנים למען זכויות אדם קיים טקס לזכר הנרצחות ואמירת קדיש בשוק מחנה יהודה בירושלים. מרכז הסיוע לנפגעות תקיפה מינית בתל אביב קיים צעדה ברחובות תל אביב, כאשר קבוצה של נשים מחזה בשלטים בהם תמונותיהם של תוקפים שהורשעו. דוקטור אורלי אינס, שכונתה עד לא מזמן א', קיבלה החלטה אמיצה להיחשף במסגרת העצרת של מרכז הסיוע בתל אביב, ולכבודה ולא לכבוד שום דבר אחר, הגיעו ניידות שידור רבות כדי לחשוף את פניה בשידור חי. בהקשר הזה ראוי לציין כי ארגון נעמת פרסם נתוני מחקר שהופק על ידי איפת מחקרי מדיה, המנתח את התדמית של אלימות כלפי נשים במשפחה בראי התקשורת. מהמחקר עולה כי סיקור מקרי רצח של נשים על ידי בני משפחותיהן נוטה באופן מובהק לכיוון הצהוב, כולל ריבוי תיאורים גרפיים מזירת הפשע ופרטים אינטימיים על הקורבנות. במקרה של רצח ביתי הייתה פגיעה בפרטיות שלנו לאורך כל הדרך. הם צילמו בזירת הרצח, צילמו הוצאת גופה מהדירה, צילמו בלוויה, למרות הפצרות שלנו לא לצלם, פרסמו את התמונות האלה. מקרי הרצח מסוכרים כאפיזודות נקודתיות, והכתבות ממעטות להציג תהליכים חברתיים הדורשים התערבות ופתרונות ברמה המערכתית. במקרי רצח על רקע כבוד המשפחה, נוטה התקשורת באופן מובהק להטיל את האחריות על החברה הערבית. כ-100 איש הגיעו למקום שבו הוקראה הכרזת העצמאות שהבטיחה שוויון זכויות גמור, וקראו לממשלה לחזור בה מחקיקת החוק שמאפשר להפלות ערבים ממגורים ביישובים קהילתיים באמצעות ועדות קבלה. חודו של החוק מופנה כלפי האוכלוסייה הערבית. במפורש אמר דוד רותם, יושב ראש ועדת החוקה, שכוונתו שכל יישוב יוכל להגדיר אותו כציוני ואז לא יהודים לא יגורו בו. על פי החוק, ועדת קבלה שתורכב מנציגים תושבי היישוב, מהמועצה המקומית ומהסוכנות היהודית, תחליט על קבלתו של מועמד למגורים ביישוב או לדחייתו, על בסיס קריטריונים הכוללים, התאמה החברתית לחיים בקהילה, התאמה למרקם החברתי-תרבותי, או תנאי קבלה אחרים של היישוב הקבועים בתקנון. במכתב שהופנה ליושב ראש הכנסת, אותו כתב עורך הדין גיל גנמור מהאגודה לזכויות האזרח, נטען כי החוק יפגע בארבע זכויות חוקתיות, הזכות לשוויון, הזכות לחירות, הזכות לקניין והזכות לפרטיות. החוק הזה הוא חלק ממנגנון של שימוש במשפט לחלוקה, להקצאה של המשאב הכי יקר במדינה הזאת, קרקע. מועמד שנעדר יכולת כלכלית להקים בית ביישוב למשל, לא יוכל להתקבל. זאת קרקע לעשירים בלבד. הסיפור הוא מאוד פשוט. אם היו מקימים יישוב קהילתי,
בוא נניח באיזה מדינה עלומה באירופה, והיו אומרים, אנחנו רוצים אנשים כמונו שחוגגים את קריסמס, ובחנוכה אנחנו לא רוצים נרות. כל המדינה הזאת הייתה מזדעקת. אנחנו נהיה שם במליאת הכנסת, נעשה ככל אל ידינו, בכדי שהחוק הזה לא יעבור, אולי יקרה בכל זאת נס. הצעת החוק סיימה את הליכי החקיקה וצפויה לעלות בימים הקרובים להצבעה בקריאה שנייה ושלישית ולהפוך לחוק. תקסים ממלכתיים נועדו להנציח את העבר כפי שהמדינה רוצה שנזכור אותו. על כן מדי שנה יוזמים אזרחים עוד ועוד תקסים אלטרנטיביים, כמו טקס יום הזיכרון האלטרנטיבי או טקס הדלקת משואות אלטרנטיבי. החודש התווסף לרשימה זו ערב אלטרנטיבי לזכרו של יצחק רבין. להתפוררות הזאת הציגה איזושהי חברה שמושכת לכל מיני כיוונים, שהיא די עובדת דרך, שהיא די לא מוצאת את עצמה ולא יודעת לאן פניה, שאפילו אפשר לכנות אותה ניהיליסטית בגלל שהיא לא מצליחה ליהנות מההווה. אנחנו חיים בתפיסה שבעצם אין לה כיוון. משגשגים, אולי אפילו חיים הדוניסטיים, אבל מצד שני נמצאים בתוך כאוס שמסביבנו שהולך וגדל, ובתוך שסעים פנימיים שהולכים ונהיים מכבידים ומעיקים. היום הזה מאגד תכנים שהם מאוד מאוד משמעותיים, ובשום מקום לא מדברים עליהם, כי העצרת היא כמובן איזה מאורע המוני וגדול, שבתוך זה שמנסים למצוא איזשהו תוכן ממלכתי שיתאים לכולם, אז בעצם לא רוצים לאמת אף אחד, ובגלל זה בעיקר מדברים על רבין הסבא או האיש. במהלך הערב הנואמים נמנעו בהצלחה מפולחן רבין האיש, אך למצער גם אמירות פוליטיות חד משמעיות. האמירות הפוליטיות המעטות שנאמרו שם לא נשמעו שונות כל כך מסיסמאות הכיכר המפייסות. לעתים התקבלה הרגשה שגם בטקס הזה המוקד עסק בתחושת השייכות לקולקטיב הלאומי. הכתבה המלאה ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. עד כאן הנושאים שעל סדר היום. נעבור אותה לפינת האירוח עם אסמה. רכישת השכלה אינה דבר פשוט, אך היא הרבה יותר מסובכת למי שגרים רחוק מהאוניברסיטה וזקוקים לפתרון דיור. כמו שירותים אחרים באוניברסיטה, כגון ניקיון, גם המעונות עברו תהליך הפרטה, והם מנוהלים על ידי גורמים פרטיים ששיקולי רווח הם המניעים אותם. נמצא עמנו ג'וואד אבו אל-הייג'ה, סטודנט באוניברסיטת תל אביב, ממובילי מאבק הסטודנטים בסוגיית המעונות. ג'וואד, שלום רב, מסע אל חיר. לפני שנשוחח, אנחנו נצפה בקטע מכתבה שהכנו בנושא. בבקשה. אני כסטודנטית נאלצת לעבוד בכמה עבודות. המחיה במיוחד פה בתל אביב היא ממש ממש יקרה. לשכור דירה ואפילו על המעונות גם אחרי ההפרטה זה ממש יקר לשלם. וברגע שמעלים את המחיר ולא מקבלים מעונות, אז זאת בעיה רצינית שמונעת מהסטודנטים להגיע לתל אביב ולהיות חלק מאוניברסיטת תל אביב, שצריכה להיות אוניברסיטה לכלל הצעירים ולכלל האוכלוסייה במדינה, לא רק לאוכלוסייה ספציפית מסוימת של עשירים ושל אנשים מחול ואנשים בעלי יכולת, שהשכלה תהיה רק להם. השכלה היא זכות של כולם. ולכולם מגיע להתפתח מהמקום הזה של האוניברסיטה. האוניברסיטה החליטה לפני שנה שנתיים לצאת למהלך של שיפוץ כולל של מעונות איינשטיין, בנייה של מתחם מעונות חדש לחלוטין, ובגלל זה ובשביל זה יצא למכרז. שיקון ובינוי החברה של שרי אריסון זכתה במכרז הזה, והיום היא בעצם במהלך הקיץ האחרון סיימה את השיפוצים של מעונות איינשטיין, ובשלוש שנים, עוד שלוש שנים מהיום בתקווה, אמורה להשלים את בניית המתחם החדש של המעונות, מתחם ברושים. שיפצו את המעונות נכון, אבל זאת לא אומרת שהסטודנט חייב לשלם על זה. כאילו אני לא חייבת לשלם, זה לא חייב להיות על החשבון שלי ששיפצתי את המעון, ואז אתם מעלים את השכר מ-800 שקלים ל-1,250, שזה כבר מעל ומעבר. החלטנו להקים מטה מאבק למען המעונות, מטה מאבק שירחיב את המעגל וירחיב את היריעה של הסטודנטים שרוצים לתמוך ורוצים לקחת חלק במאבק. המאבק הזה, אנחנו מאוד מקווים שזה ישפיע, שזה יפעיל קצת לחץ על הגורמים שהם בעמדה לקבלת החלטות באוניברסיטה, על מנת שימצאו פתרון
מיידי לאלו שלא קיבלו מעונות, שאלה שעדיין אין להם איפה לגור, שהם הולכים וחוזרים מהצפון כל יום. זה גם נסיעות, זה גם עייפות. הסטודנט